קבלה זה עניינים עמוקים מניים סודי סודות הנשמה. סודי סודות הנשמה. אדם כביכול מקובל, בא לרב עם הרי מסמזה, ומנו אני יודע ממש כל הזוהר הקדוש, רק שורה אחת כאן בזוהר אני לא מבין. רב חיים הרשמה, אני אגיד לך מה, אתה חושב באמת שרב שמעון יוחאי מעוניין שאתה תדע מה שהוא אומר? אתה לא מעניין אותו. הזוהר נכתב שרק מקובלים מבינים את זה. אתה לא נעשה מקובל אחרי שאתה לומד את הזוהר. אתה צריך להיות מקובל. הנשמה שלך זה להיות מלאה סודות. אתם יודעים מה זה מקובל? מקובל יכול ללכת לסופרמרקט לקנות הרינג, וזה סוד. Different kind of herring, right? You might charge more for it. רבותיי, אתם יודעים,